אין איזה קטע באמת. הרב לקח לך משכנתה זה מה? טוב, חבר'ה, הטיול הזה עומד להיות טיול השנה. הכי חשוב זה הלילה לבן. פנסים וים אוכל, יש? יש. נוכחות חובה. יאללה, צריך לרוץ לתחנה. יאללה ביי. לא, אתה איתי באוטובוס, אתה זוכר? אתה זוכר, אתה איתי בחדר גם. טובה בגדר. יאללה ביי. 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 לפני זמן קצר ליד ההתנחלות אלון מורה שבשומרון הותקף נער בדקירות סכין על ידי פלסטיני בשעה שהנער המתין בתחנת ההסעה בצומת הכניסה ליישוב. המחבל נורה על ידי חייל צה"ל ששהה בקרבת מקום. ממגן דוד אדום נמסר כי מצבו של הנער בינוני עד קשה. יוסי, תקשיב. היה פיגוע ליד התחנה שעמיחי נמצא בה כל יום בשעה הזו. כן, היה פיגוע. אני מאוד דואגת. לא, הוא לא עונה לי. אתה מוכן ללכת לבדוק? עמיחי! עמיחי! רגע, מה? אתה בסדר? מה קורה? אתה יודע כמה דאגתי לך? אני לא מבינה. מה קרה איתך? אתה כזה חיוור. אני רוצה שתשתה קצת מים. אני לא רוצה מים, אני בסדר גמור. אוקיי, אתה יודע מה? תנוח קצת, אני במטבח. يذبح اليهود يذبح اليهود الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر כיתה אחרת, תקשיבו רגע אליי, להפסיק להניח את העפרונות והעטים על השולחן. אני רוצה שתקשיבו לי, אני רוצה לדבר איתכם על איזשהו נושא מאוד חשוב, על הפיגוע הגדול שהיה אתמול. אתם בטח שמעתם, זה היה פה ליד הישיבה. אנחנו יודעים שהתקופה הזאת היא תקופה מאוד מאוד קשה של פיגועים קשים. אנחנו נגיד עוד מעט גם פרק תהילים לרפואת כל הפצועים. אבל מה שלי עכשיו חשוב להגיד לכם, זה שבתקופה הזאת, שבאמת תקופה לא... ואנחנו נתפלל בשבילם. אנחנו עוד מעט נגיד איזה פרק.
ולשים לב, לך תראה באמת מה קורה איתו, למה הוא יצא. ולהיות זהירים, אנחנו לא חוששים, עם ישראל, סליחה, אנחנו לא חוששים, עם ישראל חי, עם ישראל חזק, אנחנו ננצח בסוף. אחרי כל טוב, אתה נראה רע. כן, בסדר גמור. רגע, אתמול היית פיגוע בתחנה? אתה לא היית בפיגוע? אחי, מה, אתה שרוט? נראה לך, הייתי בקיוסק. נבלתי עליו בעבודה, גיטה. רבי לי בדוק מדבר על זה. עכשיו לבשורות הטובות, כמו שאתם זוכרים, מחר בעזרת השם אנחנו יוצאים לטיול, נכון? כן, אני יודע כמה התכוננתם לטיול, כמה השקענו לטיול, כמה אנחנו מחכים לטיול. זה טיול באמת מאוד משמעותי ומאוד רציני לכיתה, ובאמת מגיע לכם. אני רוצה להגיד להם כל הכבוד מיוחד לעמיחי. עמיחי באמת. כן, באמת. מגיע. כן, מגיע לו כי הוא הכין את כל הפעילות למחר בערב, וכדי שנצליח מחר בטיול, אני מבקש להגיע מחר בדיוק ב8, לא לאחר, להביא הרבה מים. אנחנו נעשה טיול כמו שלא היה אף פעם אצלנו בישיבה, טיול מיוחד במינו. אז להגיע בזמן. ראית מה קרה לעמיחי היום? הוא ממש מתנהג מוזר. כן, היום בבוקר ניסיתי לדבר איתו על משהו לגבי הטיול. הוא לא שם עליי. גם עליי, ממש. אין לי כוח לטיול הזה מחר. עמיחי! עמיחי, תענה! שאתה מתקשר אליך, אתה לא עונה. לא יודע, אחי, אני פשוט לא כל כך מרגיש טוב. מה אני מרגיש? מה אתה ממש מזיע? אני יודע, בגלל זה לא נראה לי, אני אצא מחר. מה לא יוצא מחר? מחר טיול! קח כדור, הכל יהיה טוב, סבבה? אנחנו חדשים בנים עליך. אתה מוביל את הכל, זה מה אתה פתאום עכשיו מבריז לי? בסדר, נדבר איתך אחר כך. סבבה, יש משהו? אתה בא אליי. תזכור, בלעדיך אין טיול. בואו נתקדם קצת יותר מהר לכיוון הטיול, שלא יהיה איזה בעיות או משהו כזה. חברים, מצאתי מקל. לא משנה, אחרי זה נסתכל כרגע למקל. קודם כל נתקדמו ונלך קדימה. עמיחי, בוא אליי בבקשה. אתה לא מרגיש טוב משהו? אני קצת חיוור פה, חיוור בפנים. אתה שותה מים? כן. בטוח? שתית מספיק? אתה לא נראה טוב. איפה דביר? דביר? יש לך מים? תביא לו מים. אצלנו יש לו קצת מים. נראה לא כל כך טוב. אחי, גם לך יש סחרחורת? לא, יש לך את הסחרחורת? נראה לי. תגמור את הבקבוק, תשתה עד הסוף. לא מרגיש טוב באמת? אוהב לך משהו? אנחנו חייבים אותך ללילה. מה? אני בסדר. לא נראה כזה בסדר. يذبح اليهود يذبح اليهود الله اكبر الله اكبر
אני חייב להתאפס על עצמי. וואי, חם פה. וואו, אוכל את האימים. זה על שאמר שמלו לא יישרף. חם לי ביד. קיצר, איפה היינו? קיצר. טוב, יאללה, חבר'ה, שישבץ. הלאה, תשבץ. יום אחד היה איש שהתחיל לנסוע, פתאום מתחיל לרדת גשם חזק. עד כדי כך שהוא לא רואה לאן הוא נוסע. פתאום הוא רואה מכונית ולידה בן אדם. פתאום מגיעה עוד מכונית ועוצרת לידו. ואז האיש פחד להעלות את הבן אדם הזה לאוטו. ובכל זאת העלה אותו. מתחילים לנסוע. עמיחי, חפשו אותו למעלה, אנחנו מחפשים פה למטה, לא רואים אותו בשום מקום. עמיחי, איפה אתה? איפה היית? כולם מחפשים אותך, עמיחי. איפה היית? ממש דאגנו לך. מצטער. תגיד, הכל בסדר? אתה מרגיש טוב? תגיד לי רגע, זה קשור לפיגוע? חשבתי על זה. אני יודע מה אתה עובר. אני אספר לך משהו שלא סיפרתי לאף אחד בישיבה. גם אנחנו עברנו פיגוע מאוד קשה. וגם אנחנו עמדנו בלחצים וצער. ולא היה יום ולא הלילה. ולא אכפת לנו מכלום. אני מבין לגמרי מה שעברת ומה שאתה עובר. אבל תזכור תמיד שאנחנו איתך. אנחנו פה כדי לעזור לך. בוא נעזור לכיתה, עמיחי. כי אלך בגיא צל מוות לבדי, לא יראה, לא אפחד, כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך, במעיינה חמוני, ולא אהיה יותר ירא, כי שומר עליי קולי, גם כי אלך בגיא צל מוות לבדי, לא ירא, לא אפחד, כי אתה עמדי.